שאו המסר הוא הראש העיר טייבה, מקורבו של מנסור עבאס, שלום לך. תגיד, ידעת שעובר כסף כחול לבן מישראל לחמאס דרך עמותות של רע"מ? א', אני לא יודע על מה אתה מדבר אפילו עד עכשיו. העניינים הפוליטיים והשיח ש... המתלהם של אדון נתניהו שמשסה אנשים. עזוב, עזוב את נתניהו רגע. בוא תן לי להמשיך, שאלת אותי שאלה. אבל לא, אבל לא שאלת אותך נתניהו. הוא לא מעניין אותי, אני לא יודע על מה אתה מדבר בכלל. אז בוא אני אחדש לך, תגיד. אז אנחנו עסוקים בבנייה כאן, בלפתח את העיר. ככל שהכספים עוברים למטרות אנושיות, אנחנו... מה זה אנושיות? תשמע, אתה יודע מה המצב ברצועה. תגיד, לשלם, לא אכפת לי הילדים של המחבלים שהולכים לרצוח. תגיד, אם מעבירים לאח של רוצח, זה הומניטרי בעיניך? כל עוד זה עובר בצינורות מבוקרים, כל עוד זה עובר למטרות הומניטריות, כן, אנחנו בעד זה. אם כסף ישראלי עובר למשפחה של הרוצח של בראל חדריה, זכרו לברכה, כישראלי זה מקובל עליך? אני שואל אותך ברצינות. אם זה למטרות הומניטריות, לצורך... אח שלו. ניתוחים, מן הסתם. לא ניתוחים, לפרנסה, למשפחה. אני לא יודע, אתה שואל שאלות היפותטיות. זה לא היפותטי. אבל זה היפותטי מה שאתה שואל. זה לא היפותטי. בוא תעמיד אותי עם עובדות מוגמרות. אני מאמין אותך עם עובדות, 40 מיליון שקל. שלא כל שני וחמישי, הנאשם שיצא מבלפור, משסה את כל העולם נגד הממשלה. אז בוא, תציג את העובדות. אם היו מוחקים לי כראש עיר חוב של כמה מחקו לך? אז בוא, אז שאלת את השאלה. רגע, לא, תן לי להשלים את השאלה, שנייה אחת, שנייה. איילת שקד אומרת על תוכנית ההבראה לעיריית טייבה. איילת שקד אומרת, כן, הפרסום לא נכון, לא אני אישרתי, אלא מנכ"ל המשרד. אז בוא, אז אתה תתן לי ברשותך לענות. א', אף אחד לא מחק לעיריית טייבה שום חוב. ב', מי שהיה איתנו בהסכם זה משרד האוצר. שלוש, מדובר ב-63 מיליון שקל שעיריית טייבה שילמה. כמה? תקשיב טוב. אני שואל כמה? עיריית טייבה שילמה 63 מיליון שקל במקום הוועדה הקרואה והנאמן שמינה בשעתו נתניהו המנכ״ל של הליכוד והשאיר אחריו קרקע חרוכה. כן, ראש העיר טייבה נחשב מקורבו של עבאס, אשר נשמע אומר בעבר, טייבה, אתה אמרת פעם שטייבה היא חלק מפלסטין? ואני עדיין אומר את זה, מה זאת אומרת? שמה? שטייבה היא חלק מפלסטין. מה זה חלק מפלסטין? אתה יודע מה? אתה יודע שבן גוריון היה לו גם כן דרכון פלסטיני? אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע ראש העיר טייבה שעלה לארץ היה לו דרכון פלסטיני? תפסיקו להתעסק עם השטויות שלכם ועם ההסתה ועם השיסוי. תדברו לאחווה. העם רוצה אחווה. תגיד, אתה אומר לי שטייבה זה חלק מפלסטין ואתה מדבר איתי על אחווה? ואתם מנסים להתעסות את המתנחלים במדיה נגד הממשלה. הבעיה שאתה לא רוצה פה שתי מדינות. חיינו בסבלנות ונמשיך לחיות בסבלנות עד שנשיג את המטרה. שתי מדינות לשני עמים, לשני עמים מגיע להם לחיות. המטרה שלך זה שתי מדינות פלסטין. אתה רוצה גם שישראל תהפוך להיות מדינת כל אזרחיה ולמחוק את הזהות היהודית שלה? זה כבר ויכוח אידיאולוגי אחר. ואתה רוצה גם את פלסטין, זה לא ויכוח אידיאולוגי אחר. זה כל הסיפור. זה שאתה ראש העיר טייבה, כן? קיבלת עכשיו מחיקה של 45 מיליון שקל. לא, קיבלת 45 מחיקה. ואתה עכשיו אומר לי, טייבה היא חלק מפלסטין. לא, אני מסכן אותך, החזירו לי מה ששילמתי. אתה פשוט, אני אגיד לך מה, אתה פשוט מסביר לי ומחדד למאזינים שלנו כמה אנחנו במצב כאוטי, ואיך הגענו למצב שראש עיר במדינת ישראל יכול להגיד, אני פלסטין, אני טייבה זה פלסטין. אתה ראש עיר שקיבל הרגע מחיקה משרת המשפטים, הילד, שרת הפנים, הילד שקד. לא הייתה מעורבת, מי שהיה מעורב זה... איזה לא הייתה מעורבת? זה נציגי האוצר. זו האמת. נו באמת. אני לא אשמיע לך מה שאתה רוצה לשמוע, אני אגיד לך רק את האמת, כי לאמת יש רק פנים אחד. אריק ברמי, לשעבר יושב ראש ועדה קרואה בטייבה, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, שרון. בוא נגביר את קולו רגע, אתה איתי, אריק? כן, כן. באיזה שנים היית יושב ראש ועדה קרואה, תזכיר לנו? 2013, 2015, 2016 כבר. תחילת 2016. אוקיי. שלוש שנים. ואתה שמעת פה את ראש העיר טייבה לפני כמה דקות אומר שטייבה היא חלק מפלסטין, אחרי שהוא קיבל חיתוך חובות של כמה עשרות מיליוני שקלים, ורצית להתייחס לזה, בבקשה. אני לא שמעתי אותו, צלצלו אליי הרבה מאוד אנשים שמאוד כועסים על מה שנאמר, במיוחד אנשים אצלו מטייבה. בוא רגע, בוא תשמע רגע את הדברים עוד פעם. איצקוביץ', יש את זה, איצקוביץ'? בוא נשמיע אם יש את זה. מיד. לואודינג? תודה. תראה,
תודה. רגע. אתה אמרת פעם שטייבה היא חלק מפלסטין? ואני עדיין אומר את זה, מה זאת אומרת? שמה? שטייבה היא חלק מפלסטין. מה זה חלק מפלסטין? אתה יודע מה? אתה יודע שבן גוריון היה לו גם כן דרכון פלסטיני? אתה יודע ראש העיר טייבה שעלה לארץ היה לו דרכון פלסטיני? תפסיקו להתעסק עם השטויות שלכם ועם ההסתה ועם השיסוי. תדברו לאחווה. העם רוצה אחווה. תגיד, אתה אומר לי שטייבה זה חלק מפלסטין ואתה מדבר איתי על אחווה? ואתם מתחילים להתעסות את המתנחלים במדיה נגד הממשלה. תעשו מה שאתם חושבים. כן, טוב, אחווה מה אחווה. עוד מעט דודוב יעלה את כל הרעיון לפייסבוק. כן, ברמי, אתה איתי? כן, בטח. דבר אליי. אני קודם כל חושב שאף אחד מטייבה לא חושב כמוהו. שמע לי, אני הייתי שם 3 שנים, אני עד היום שומר על קשר עם אנשים, וזה סתם סיפור שלו. פלסטין, מה פלסטין, אני לא רוצה להיכנס לזה, גם חלק פוליטי, לא מעניין. אני צריך להיכנס לחלק שלי בלבד. בחלק שלי אני שרתי עיר מסודרת, מאוזנת, עם פלוס כסף, יש לי דוחות, זה דברים שאפשר לבדוק, להגיד ככה במעל גלי היתר, זה בסדר, אבל בואו נבדוק נתונים, אני מוכן להביא את הנתונים שלי ולהגיד לך. מה, פלוס? האיש כבר 7 שנים שם. כן. 7 שנים שם, זה מספיק זמן, כמו קודמיו, להחזיר אותם שוב אחורנית עם גירעונות, כי הוא הכניס עוד 100 ומשהו עובדים, הוא עשה עוד כל מיני דברים. מה הוא עשה? מה? מה הוא עשה? איך? אני לא מבין כאילו איך ממצב שאתה אומר ב-2016 השארת עירייה מאוזנת עם פלוס. איך הגענו למינוס 45 מיליון שאלת בא או ליברמן או שניהם יחד, איך אומרים בזה, יחדה צוותא, סוגרים לו את זה ברגע אחד ואז הוא גם עולה לשידור ברדיו ומספר שטייבה זה חלק מפלסטין. תסביר לי את הרציונל ואת ההיגיון שעומד פה מאחורי הדברים האלה אם אתה יכול. תעזור לי להבין. זה הקטע שלך, אני בטוח שאתה מבין אותו ואתה יודע גם לתרגם אותו. אני אומר לך מה אני חושב על החובות שלו. הוא נכנס לחובות בגלל שהוא הכניס אנשים מכל הכיוונים, והוא עשה מעשים שלא צריכים לעשות. אני... מה זה הכניס אנשים מכל הכיוונים? תתרגם לי את זה, אתה היית ראש עירייה קרוע. אתה מבין שכל עובד בעירייה עולה כסף? כן. אתה מבין שעוד 130 או 140 עובדים, וזה אפשר לבדוק על הנייר. הוא יגיד לך, בכל עירייה מגייסים עוד ועוד עובדים. רוצים לתת שירות יותר טוב לאזרח. זה מה שהוא היה אומר אם הוא היה כאן עכשיו בשידור. אם עירייה יודעת לקבל עובדים ולשמור על איזון, שתקבל, זה טוב. זה אנשים מובטלים שעובדים. אבל פה העירייה, אני נתתי אותה עם מעל 50 מיליון זכות. כל הפרויקטים שהוא עשה אחרי שעזבתי, זה מכספים שאני השארתי לו. אם אתה רוצה להיות לגמרי לגמרי נעול על מה שאני אומר, צלצל באופן אקראי לכל אזרח בטייבה, כל אזרח שתחליט, ותשמע את האנשים מה הם אומרים. אתה השארת בקופה עשרות מיליוני שקלים זכות, ועכשיו הילד שקד וליברמן סוגרים לו חוב של 45 מיליון שקל, ואתה אומר שעזבת שם לפני 5 שנים. תשמע, יש לי דעה על זה, אבל זה פוליטי, ואני בתפקיד ממלכתי, לא רוצה... לא, תגיד מה דעתך, עזוב, אנחנו בצפון קוריאה פה, אני לא מבין, מה, בן אדם לא יכול להגיד את דעתו? איפה נעלמו 100 מיליון שקל, אני שואל, הציבור שואל. אדון ברמי, שליברמן ושקט ומנכ״ל משרד הפנים חותמים על צ'ק לטייבה, שאומר פה ראש העיר שהיא חלק מפלסטין, זה אני ואתה משלמים את הכסף הזה, אתה מבין את זה, נכון? מסכים איתך, ואני לא יכול להגיד על זה שום דבר, אבל אני בהחלט יכול להגיד לך שתושבי טייבה לא צריכים לסבול מההתפרעות הכספית הכלכלית של הראש העיר הזה שהיום מתפקד שם. אתה יודע מה, זה כבר פעם שנייה שהוא עושה את זה, התקשרתי אליו בפעם הראשונה שהוא עשה לפני שבוע אצל איילה חסון. איילה חסון? לא, אצל אירנה מצליח. כן. התקשרתי אליו ואמרתי לו, למה אתה מדבר ככה? אתה יודע מה הוא אמר? לא, הוא אמר, לא, עזוב, שידרתי, אני לא אעשה את זה יותר. פתאום עכשיו מתקשרים אליי תושבי טייבה, להגיד לי, תראה איך הוא מדבר. אז זה המצב. מה זה? אני לא אחד, לא מעניין אותי, אני גם לא רוצה, זה מאחריי. רגע, זה מטריד אותם שהם שומעים את זה? אותם אלה שמתקשרים לך, מה הם אומרים לך? ברור, יש שם, ברור. אין שם אף אחד, תשמע, אני אגיד לך משהו. תושבי טייבה, ברובם, אני אומר לך, רוצים להישאר תושבי ישראל, מעריכים ומכבדים את מדינת ישראל,
ואף אחד לא... תשמע, רובם עובדים בכפר סבא, ב... אתה יכול להסביר לי איך אישרת 60 מיליון שקל ב-2016 ועכשיו שקד וליברמן סוגרים לו חוב של 45? כמה אישרת? 51 ועוד 40. איפה 90? תסביר לי לאן נעלמו 96 מיליון שקל בחמש שנים. תסביר לי בבקשה לציבור שמשלם מיסים, האם אתה יכול להסביר איפה נעלם הכסף, למה שקד מיד נתנה את האור הירוק, איפה מנכ״ל משרד הפנים, למה לא בדקו לאן הלך הכסף, למה לא בדקו לאן שולם הכסף, למה לא בדקו האם כסף זרם לכל מיני מקומות, עמותות, אלוקים יודע מה. תסביר לי, היית ראש מועצה קרואה, ראש עיר קרואה, תסביר לי איך אישרת 50 מיליון שקל ושקד וליברמן סוגרים לראש עיר שאומר לי שטייבי חלק מפלסטין 45 מיליון שקל חוב. תסביר לי בבקשה בלי פוליטיקה, תסביר לי. בוא נחלק את זה לשניים. אחד, זה הגירעון שהוא טוען שיש לו היום, וזה רק בגלל התנהלות לא נכונה שלו. מה זה התנהלות לא נכונה, אדוני? מה זה התנהלות לא נכונה? התנהלות לא נכונה זה כשאתה מכניס עובדים בלי הבחנה, וזה העיקר, ועוד הוצאות שאפשר היה לעשות אותם בדרך אחרת. אני לא רוצה ללמד אותו לעבוד, אני רק רוצה להגיד לך, וזה בשביל זה ביקשתי לדבר. אני השארתי לו עיר מאוזנת, פלוס, והחלפתי שם את כל הביובים, וכבישים, ובתי ספר, בגנים. בשלוש שנים, עכשיו הבן אדם, במקום שיגיד סליחה, הכסף הזה עוזר לנו ואני פניתי וקיבלתי, הוא גם מתרעם. אז אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל. טוב. אני שמחתי שנתת לי לדבר. מה אתה עושה היום ברמי? אני מנכ"ל של מה שנקרא גשר. הבנתי. טוב. זה עסק שעוסק רק באנשים עם מוגבלויות. אוקיי, יישר כוח. אריק ברמי, תודה לך שדיברת איתנו, תודה. מדהים.